שלום אנשים, כאן נועם בסרטון שני על כל הפעמים שוואן פיס הוזכרה באנימות, סדרות, משחקים ועוד. אנימה בשם בקומן, אנחנו רואים אוסף מנגה של אחד הדמויות, חלק מהמנגות זה מנגה של וואן פיס, ואנחנו רואים אותו מדבר על אנימה דרגון בול חוץ מוואן פיס. עכשיו מנגה בשם גאץ, אנחנו רואים דמויות מדברות על וואן פיס, עכשיו האנימה. עכשיו אנחנו רואים אנימה בשם בדיחות של קונספט של בדיחות מנוכחות לא קיים. אנחנו רואים שאחד הדמויות מזכירה את משפחת די, שזה ריפרנס לוואן פיס. באחד הפרקים של אינויה שאנחנו רואים מישהו לבוש כמו לובי, באנימה אימאטו מורו צ'אן, אנחנו רואים אותה מחזיקה מנגה עם מישהו שדומה ללופי, גם שהיא מחזיקה בובה של צ'ופר, וגם אנחנו רואים אותה במהלך האנימה בכללי, עם הרבה מנגות בכללי של ג'אמפ, שזה כביכול ריפרנס לכל האנימות של ג'אמפ. באנימה לאקי סטאר אנחנו רואים דמות שדומה לרובין, שרובין זה דמות מוואן פיס, מי שלא יודע. האנימה גוד לקס גירל, אנחנו רואים את החלק מהדמויות לבושות כמו דמויות מוואן פיס, ויש שם הרבה רפרנסים לאנימה וואן פיס. עכשיו האנימה הבאה, נרוטו, בתור כבוד לוואן פיס, היא עשתה בסוף המנגה, תודה רבה שהם הלכו כביכול ביחד, והמשך בדרך, כאילו בהצלחה בדרך ההמשך. זה הכל היום, רציתי להגיד שאני אוסיף, שאני אשים עוד תמונות של אנימות ומנגות שמצאתי עם ריפרנסים, וזה הכל היום. אם אתם אוהבים אנימה, תנו לייק, סובסקרייב, ושתפו את הסרטון אם אהבתם, זה הכל היום.